אנחנו נכנסים עכשיו לימים הנוראים, חגי תשרי. הרבה אנשים מבינים ימים נוראים שזה משהו מפחיד, איום ונורא. אבל העומק של המילה נורא זה מה שאנחנו מכנים היום עוצמה. ימים מלאי עוצמה, ימים נפלאים. יש לנו 22 ימים נוראים, חפבית ימים, כנגד חפבית אותיות שבהם נבראו שמיים וארץ. 22 יום, מראש השנה עד יום הכיפורים 10 ימים, עוד 4 ימים שבין יום הכיפורים לסוכות, עוד 7 ימי סוכות ועוד יום אחד שמיני עצרת, סך הכל 22 יום. חז"ל אומרים שכמו שיש חפבית אותיות שבהם נבראו שמיים וארץ, זאת אומרת, כל עולם המחשבות, כל עולם התקוות, החלומות שלנו בנוי מ-22 אותיות, ככה גם ה-22 ימים הללו הם מעצבים ובונים את כל השנה כולה. וה-22 יום הללו הם מאוד מאוד מדויקים כדי לבנות בנו את הנוראות, כדי לבנות בנו את העוצמה, את השמחה ואת המיקוד בדיוק למה שאנחנו נעבור בשנה הקרובה. זה מתחיל בראש השנה. ראש השנה היום בו נברא העולם, או ליתר דיוק נברא האדם הראשון. הכוונה לא כמובן במשמעות פיזיקלית, אלא יש כאן משמעות רוחנית. לעולם הזה יש ראשית, לעולם הזה יש כיוון. לפעמים אנחנו מרגישים שאנחנו לא מוצאים את הכיוון בעולם הזה, שהכל נראה לנו מתפורר בין האצבעות ואנחנו טועים כסה טועה. אבל אז מגיע ראש השנה ואנחנו אומרים את המילים שחוזרות בתפילה בכל מיני כיוונים. וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, וידע כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. יש מלך לעולם, יש כיוון לעולם הזה, לכן יש תקווה. זו הסיבה שאנחנו שומעים קול שופר, קול שמספר לנו שניתן לשפר, קול שמגיע מעולם שהוא מעבר לעולם שלנו, מעבר לסיבוכים. חז"ל מכנים את הקול של שופר במילה פשוטה, משהו פשוט שמרומם אותנו ומספר לנו שיש מלך לעולם, ולכל אחד ולכל אחת מאיתנו ישנה מלכות שאליה אנחנו מגיעים. זה כאמור ראש השנה, יומיים. אבל אז אנחנו נכנסים לשבעת ימי תשובה. מתוך 10 ימי תשובה, יש לנו יומיים ראש השנה בהתחלה ויום כיפורים בסוף, ובאמצע 7 ימי תשובה, שחז"ל מלמדים אותנו שהם כנגד 7 ימי השבוע. כל יום מ-10 ימי תשובה, מ-7 ימי תשובה, אנחנו שווים על יום אחר במהלך השבוע. יום ראשון של 10 ימי תשובה כנגד כל ימי ראשון, שבת תשובה כנגד כל השבתות. אנחנו משפרים ומכינים את עצמנו לקראת יום הכיפורים. שימו לב, אם בראש השנה ידענו שיש מלך לעולם, ביום הכיפורים אנחנו יורדים אל הכיפורים הפרטיים. לא מספיק רק לדעת שיש מלך לעולם, שיש אור גדול שהעולם הולך אליו, אלא גם איפה אנחנו נמצאים בתוך האור הגדול הזה. על המזמור לדוד השם אורי ואישי, חז"ל דורשים, אורי זה ראש השנה, אישי זה יום הכיפורים. ראש השנה זה האור, זה איזושהי הברקת ברק שמספרת לנו איפה אנחנו צריכים ללכת. היינו בחושך והנה מסתבר שהלכנו לכאן ואנחנו צריכים ללכת לכיוון אחר. עכשיו יום הכיפורים זה הישע. איך אנחנו לוקחים את כל הכיפורים הפרטיים שלנו, את כל הנפילות, את כל הכישלונות, את כל הבעיות. ביום הכיפורים אנחנו עוברים עם 5 עינויים. לא אוכלים, לא שותים, לא שחים בשמן, לא תשמיש המיטה ולא נעילת הסנדל. אנחנו מקיפים את כל האישיות שלנו, מלמעלה ועד למטה, מהאכילה ושתייה עד נעילת הסנדל, של צורכי החיים הנמוכים ביותר, את כולם אנחנו מתארים ומחפרים על הבעיות שהיו שם. ביום הכיפורים אנחנו אומרים וידוי, וביום הכיפורים אנחנו מתפללים תפילה ארוכה שעיקרה זה סדר עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים. ביום הכיפורים הכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים, ושם הוא מקטיר קטורת. קטורת, קטיר בארמית זה קשר. אנחנו לוקחים הרבה אבקות, הרבה סוגים שונים של כוחות חיים, ומקטרים אותם יחד, ומחברים אותם יחד, ומקשרים אותם יחד בצורה מאוד מאוד מדויקת. ואז מסתבר שגם הכוחות השליליים, למשל אבקה בשם לבונה, שיש לה ריח רע, ביום הכיפורים, כאשר אנחנו מחפרים, כאשר אנחנו מקשרים, האבקה הזו בקטורת הופכת להיות מריח רע לריח טוב. אפשר לשנות, אפשר לחפר. והכהן הגדול בשם כולנו אומר, אנא השם, חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך, אני ובני ביתי. נכון,
אבל אנא השם, כפר לי ולאבונות בני ביתי. ואז אנחנו נזכרים בכל האבונות, בכל נפילות, בכל הכישלונות, ומחפרים. כל הפרטים של החיים שלנו הולכים ומתחברים יחד. אבל בזה זה לא נגמר. אחרי ימי ראש השנה ויום הכיפורים, יש לנו ארבעה ימים שבהם אנחנו מעכלים את האור הגדול ואת הכיפורים ואת הישע שחווינו במהלך עשרת ימי תשובה הראשונים של ראש השנה, שבעת ימי תשובה ויום הכיפורים, ואז אנחנו מגיעים לחג סוכות. חג סוכות, לדוד השם מורי ואישי, זה ראש השנה ויום הכיפורים, כי הצפינני בסוכו. מגיעים לסוכה של אלוקים. סוכה זה לקחת בעצם את כל האור ואת כל הישע של יום הכיפורים ולהוציא את זה אל מרחבי הטבע. אנחנו יוצאים מהסביבה האורבנית שלנו ומגיעים אל הסוכה. מבנה שהוא בית לא בית. משהו שהוא מצד אחד נותן לנו תחושה של מגננה, למרות שבפועל הוא מאוד מאוד שברירי וערעי. ואז אנחנו נזכרים שמה שמגן עלינו בעולם הזה זה המציאות של סוכות הכבוד של הקדוש ברוך הוא. יש משהו שעוטף אותנו, שמשחך עלינו גם ברגעים קשים, בתוך המציאות הטבעית, בתוך המציאות שלפעמים התרחקנו ממנה ונכנסנו לכל הסיבוכים שלנו, אנחנו יוצאים אל הסוכה, לוקחים את ארבעת המינים, ארבעה צמחים, שכל אחד מבטא צמיחה מסוג אחר, לאורך ולרוחב, על המים ולא על המים, עם טעם וריח, ריח בלי טעם, ואנחנו מחברים את כולם ביחד. ואז, בחג הסוכות, תחת הסוכה, מתוך כל העושר שקיבלנו בראש השנה ויום הכיפורים, אנחנו לוקחים את העוצמה הרוחנית הזו ומניפים אותה לששת הכיוונים של המציאות. לוקחים את ארבעת המינים ומניפים אותם קדימה, אחורה, ימינה, שמאלה, למעלה ולמטה. על פי מנהג המקובלים אנחנו עושים את זה שלוש פעמים לכל צד, שלוש כפול שש בגימטריה זה חי. ולוקחים את החיים ומפיצים אותם לכל מקום. זה גם חג המים, חג סוכות. בסופו אנחנו נבקש על המים, אבל בבית המקדש, תא שמחת בית השואבה, המים, המציאות, הזרימה הטבעית, הולכת ומתברכת לכל השנה כולה, אבל מתוך הימים הללו. ובסוף, אחרי התהליך הארוך הזה של ראש השנה, יום הכיפורים וחג הסוכות, אנחנו מגיעים לשמחת תורה. שמיני עצרת. אמר הקדוש ברוך הוא, ביום השמיני עשו לי סעודה קטנה. תעצרו ותהיו יחד איתי. תזכרו מאיפה מגיע הכוח לכל התהליך הארוך הזה שאנחנו נעשה כל השנה כולה. מהתורה. שמחת תורה. אנחנו חוגגים עם התורה, מסיימים את הלימוד של חמישה חומשי תורה, וכיום גם מתקבל שבמוצאי שמחת תורה אנחנו עושים הקפות שניות. ממשיכים את השמחה הזו עוד קצת לימי החול. ואז, מתוך העוצמה האדירה הזו של 22 הימים הללו, אנחנו יוצאים אל החורף הארוך, אל הימים האפורים, אל ימי השגרה, אל חיי היומיום, אל כל ההתמודדויות שאנחנו נאלץ להתמודד איתן, ברמה הלאומית וברמה האישית וברמה המשפחתית, וכל אחד וכל אחת מאיתנו לוקח את ימי תשרי, את הימים הנוראים, את ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות, שמחת תורה, שמיני עצרת, ואנחנו ממשיכים אותם לכל השנה כולה. השנה הזו תהיה שנה נפלאה, לא משנה מה יתרחש בה, כי השנה הזו אנחנו הגענו אליה מחוברים מתוך השמחה הגדולה של חגי תשרי, ובעזרת השם, לכולנו תהיה שנה טובה.